הטוויטר של הרב לייטמן. העולם הרוחני מתגלה במידת האמונה מעל הדעת. כלומר, כאשר האדם מתאר את האגואיזם כפחות מרצון הבורא. אמונה זה כשהאדם משתדל להעמיד תמיד את ההשפעה, את הקשר עם החברים, מעל המחשבות על עצמו. תחשוב כפי שהבורא רוצה ותתחיל להרגיש אותו. העולם שרוי בבהלה מכך שאנשים אינם מבינים כיצד עליהם לפעול. והפתרון פשוט, רק להתקרב זה לזה, ללכת כנגד האגואיזם שמרחיק בין כולם. והדבר החשוב הוא שההתקרבות אינה באמצעות פעולות כלשהן, שהמגפה דווקא עוצרת אותן, אלא באמצעות מחשבות, כוונות, ואז הכל יהיה בסדר. אומרים שהמסכות עוזרות לא להעביר את החיידקים שלי לאחרים, יותר מאשר לא להידבק בעצמי. כך הטבע כופה עלינו יחסים נכונים, מבלי שנהיה מודעים לכך. אמנם אין הכרה ואין מודעות לכך מצידנו, אך גם יחסים אלה פועלים עלינו ועתידים להוביל אותנו להכרה בחשיבותה של ההדדיות.